דריה סמל ראשון, יחידה גדוד 50 נחל, אזור רמאללה ואל בירה, תקופה 2013-2014. היו הרבה אקטים שהבנתי שהמטרה שלהם היא להפריע לשגרה. היה בקדביסט אחד שמערב זיהה אותו. הוא זרק בקבוק תברה לדעתי על הכביש, ואז הוא רץ לכיוון אל בירה. כל היום למחרת אל בירה הייתה חסומה, החל מהלילה ועד אחר הצהריים בערך. הכבישים היו חסומים. כל רכב שנכנס ויצא עבר בידוק של החיילים. החיילים במקביל נכנסו לכל בית בשכונה פיזית. הלכנו ודפקנו בדלתות. אנשים פתחו ואמרו להם, ואמרנו להם, אנחנו רוצים שתביא את כל המשפחה לזהות את, אם זה הבקטפיסט. לדעת אם הם ראו משהו. בתוך השכונה עצרו מכוניות, עצרו אנשים, נכנסו למאות בתים, פלוגה שלמה עשתה את זה. לא היינו מוצאים אותו בחיים, אף אחד לא יודע איך הוא נראה. המטרה הייתה להפריע לשגרת החיים. הנה, תראו, בקטפיסט מכם עשה משהו לא יפה. עכשיו כל מי שרוצה ללכת לעבודה, בבוקר נדפק.